שלום כולם, כאן בועז פיילר, בתחזית האסטרולוגית היומית ל-31 באוקטובר, יום שבת 2015. ירח עדיין בתאומים היום, עושה 90 לצירים, הוא כבר עובר לסרטן בצהריים, זה יום מאוד מאוד רגיש, זה יום שהולך ונהיה יותר רגיש ככל שהוא עובר, וזה יום דווקא מצוין לעבודה פנימית, לעיכול רגשי, לעיכול בכלל של כל מה שאנחנו עברנו לאחרונה, סוג של חשבון נפש, סוג של הבנה גם כן, מה אנחנו עשינו טוב וכל הכבוד לנו, מה עוד אנחנו יכולים לשפר בשביל לבנות את העתיד שלנו, של כולנו, בצורה טובה יותר. יש פה בעצם עם ה-150 לשבתאי דרישה להסתכל על האמת שלנו, להסתכל על מערכת האמונות שלנו, להסתכל על פילוסופיית החיים שלנו, ולהבין איפה אנחנו לא בדיוק בסינכרוניזציה איתה, ואיך אנחנו יכולים למצוא את עצמנו, עומדים יותר זקוף, עם ריאות מלאות אוויר בתוך היכלי הצדק שאנחנו בנינו לעצמנו. יותר מאוחר לאורך היום נכנס משולש מים גדול לתוך השמיים בין השמש לבין נפטון לבין הירח שמכניס אנרגיה מאוד רגועה, מכניס אנרגיה מאוד רגשית ובעצם עוזר לנו לדמיין את הדרך שלנו קדימה. אנחנו מרגישים שהמים האלה של הרגש ושל הדמיון הופכים יותר צלולים עבורנו כרגע. וזה זמן מצוין בשבילנו פשוט לנוח ולהבין שאנחנו עושים עבודה פנימית ביום הזה, וגם היא לוקחת מאיתנו כוחות. אין אפס. יותר מזה, בימים האלה אנחנו חווים צמידות בין ונוס ומרס. ואלה ימים שאנחנו יכולים להיות מקסימים מהרגיל, במערכות יחסים, אנחנו יכולים להיות גם אימפולסיביים מהרגיל במערכות יחסים, אסרטיביים מהרגיל במערכות יחסים, ואנחנו צריכים באמת לשמור את זה במקומות החיוביים ולא להפוך להיות אגרסיביים מדי, ולא להיות שטוחים, לא לפעול מתוך הצ'קות התחתונות שלנו בלבד, ולנסות לקבל סיפוק מיידי על פני סיפוקים ארוכי טווח, ובכלל לא לנסות באופן מניפולטיבי להפיל את הרצונות שלנו על מי שנמצא מולנו. אז המון בהצלחה עם כל זה, אנחנו נתראה מחר, כאן בועז פיילר, להתראות.